יש תופעה כזאת שהציבור הדתי-לאומי לא כל כך הורגל לנושא של השקעות בנדל"ן. הוא יותר הורגל להיות בן אדם מסודר, עובד במקצוע מסודר, לומד באוניברסיטה, משתכר יפה וקונה דירה למגורים. זאת התפיסה. ככה גדלנו. לעומת זאת, למשל, הציבור החרדי הוא מאוד מורגל לרכישות נדל"ן. הציבור החרדי מאוד חשוב לו שמתחתנים, עושים שידוך, חייבים שיהיה דירה לילד. דירה למגורים אמנם, לפעמים גם להשקעה, אבל מאוד חשוב להם. ברוך השם שאנחנו הכנסנו לציבור הדתי-לאומי את התפיסה הזאת, שמאוד חשוב להשקיע בנדל"ן, לנצל לטובתנו את המקצוענות שיש לנו, שאנחנו גם יש לנו תוארים באקדמיה ויודעים לנתח ולחקור, אז אם אנחנו גם משקיעים בנדל"ן, מבינים את החשיבות וגם משתמשים במומחיות ובמקצוענות, אז אנחנו יכולים לגרום להרבה יותר רווחים מציבור אחר שכן רגיל להשקעות נדל"ן, אבל חסר לו את המקצוענות שלה.